מרטין, חשבתי שמחר אתה ובאסטר תבלו יחד. תיקח אותו איתך לעבודה. זה ממש הכרחי. שב כאן, אל תיגע בשום דבר. מה השעה כבר? 18:00. ארוחת ערב. יופי. ערב טוב, גרט אדמס, מדבר מרטין ספיבק מחברת הביטוח, אין טוב מזה. האם הפוליסה שלך מכסה תאונות, אסונות או פיגועי טרור? יש קפה במכונת הקפה. יש 9 חורים, 5 סוכר.